או כדי לפתוח את האייפון. כמו שאמרתי לכם, זה נותן. איך יפה האייפון שלי. אבל זה רק האייפון. אני הכנתי מקודם גלקסי. עכשיו זה אייפון אמיתי. אייפון 12 פרו. חושבים שלילדה בגילי לא יהיה? יש ילדות יש ילדה שהיא חברה שלי והיא בכיתה א' ויש לה. ויש ילדה שהיא בכלל בגן, היא חברה שלה. אח שלי ויש לה אייפון. וזה אייפון. אתם לא מבינים את זה? איזה ציפורניים ארוכות, אלוהים ישמעו. אפילו הטלפון תשמעו. סע לי איתם בלבקד עם זה. עושה לי איתם מוות כזה. אני אתחשב שאתה אליי. שנייה, אני צריכה להעביר את הדין. Come on. אתם יודעים לעשות את זה? או את זה. שנייה, אני לא צריכה monkey chicken banana chicken banana chicken banana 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 chicken banana chicken banana chicken banana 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 monkey banana in a banana monkey banana monkey banana in a monkey banana. Dice last money cual falfolo dice good news that you get bunny falfolo bye.